מה אני צריכה להתמודד? נכנס לנו חמור הביתה. ליאנה הכינה ערכה לציד חמורים. שלא ייפול, שלא ייפול. הנה, הוא הולך, הנה הוא מהר, טיק טק. רואה אותו? תעשי עליו קלוזאפ. טיק טק. הנה, טיק טק. רגע. טיק טק. רגע, אל תלחיצי אותי. הוא נתפס בקורי עכביש, את רואה? הוא לא יכול ללכת. זה מהשכנים שאוכלים פיצות. לאן אתה חוזר? למה אתה חוזר לשם? מאיפה הוא בא? ברחתי מישראל מהחמורים האלה והחומני. תראה, בא לי עד לפה. נראה לי אני עושה עלייה בקרוב. בארץ הם עפים, את עושה צחוק? אלה לפחות... זה, נכיב. מה את משמידה בזה? תראי איך הוא נראה. הוא נראה רע מאוד, אבל לפחות הוא לא עף. בארץ הוא כבר היה עף. הוא תהיה לך על הרגל קודם. הוא תהיה לי הרגל, אבל הוא לא הלך, הוא לא עף. אוקיי, אז מה את רוצה פה להגיד? אני לא יודעת, אני רוצה לתפוס אותו כבר ולגמור עם הסיוט הזה. אנשים מחכים לשמוע ממני, יש לי עבודה. זה לא יכול להימשך ככה עוד הרבה. למה הוא חזר לדלת? הוא כבר היה על הקיר. נו, יאללה. אני לא יודעת, אולי תעשי הפסקה רגע בסרט. מה הוא עושה? לאן הוא בא? לאן הוא בא? לאן הוא הולך על הדבר הזה? צריך לעוף מהדירה הזאת, דחוף. מי שרואה את הסרטון ורוצה לעזור לנו, אנחנו מחפשים דירה. הנה, רגע המחץ. ליאנה תוקפת, חזיתית. את הג'וק. בואו נראה מה קרה פה. אמרתי לך שאת לא... נו? נו, מה אתה בודק בדיוק? מה קורה עכשיו? נו, אני לא אשאר פה ככה. עכשיו תתאפס לך יד. אמרתי לך... נתפס לי כבר הצבא. אמרתי לך שזה לא רעיון טוב, לא הקשבת לי. מה אני עושה עכשיו? אני לא יודעת. רגע. הופה! מה קרה? אוקיי, יש התקדמות. יש התקדמות! רגע, עכשיו... מה זה? אמא! זהו? אוקיי, מה עכשיו? מה עכשיו? איפה הוא? הוא בפנים. היי מלא. הנה, הוא בפנים. מה את עושה? זה יכול לצאת מהצדדים. לא, אין צדדים, תסתכלי. זה סגור? כן. איפה הוא? רגע. בין אהבת המרדות. עכשיו מה? עכשיו נחלץ את זה מפה. היי. למה את עומדת לידו? את תעמדי. איפה אני אעמוד? הוא יצא לך ברוורס. איזה רוורס? זה סגור. אין אמונה. מה את רוצה שאני אעשה? את רוצה לעשות את זה? אני לא. אוקיי, רצית שאני אפריז את זה מהזה. מישהו צריך לעשות את זה, את העבודה השחורה. אוקיי, הוא פה. אוקיי, מה קורה שם? אני לא יודעת. עד כאן אני עשיתי את מה שעשיתי. את לא יכולה להשאיר אותו פה באמצע הסלון? אני לא יודעת מה לעשות. חכי רגע, צריך לטכס את זה. שנייה. איפה הוא? אני לא רואה אותו בכלל. טוב, לכבות? תעשי אותו? שלב א' נגמר. שלום חברים. הנה הגיבורה. שלב א' נגמר, כן. ביי.